טוב, יאללה חבר'ה. איך אמרת? מצפור הסופות? מצפור הסופות, ואנחנו ממשיכים הלאה חבר'ה. ממשיכים הלאה. טיול היום סביבות 95 קילומטר, אנחנו הולכים לעשות ככה ש... וואלה, אנחנו נפגשים איתם הרבה אחי. חבר'ה, אתם רואים אנשים, אתם רואים זה, תעברו כמו בני אדם, במיוחד תראו כמה ילדים. המטרה היא לא להפחיד אלא ליהנות. שלום! כי הוא בעצמו יותר גדול, אחי. שמע, זה חשמלי, זה דלק, שונה. איפה אתה מקטע בקטע, אחי? בשטיפה. אבא, מה אתה עושה? פעם הבאה אני אקח אותך, מפתיע. זה ענקי אבל, לא? כן. וואו, איזה פרק. אתם לא מבינים איזה ריחות. אפשר להעביר את זה דרך מצלמה. פשוט מדהים.
לטעות, ככה צריך להתנהג. ואז לא יגידו שאנשי טרקטורונים כאלה וכאלה. תהיו בני אדם, אף אחד לא יחפש אתכם.
אשכרה יש לנו מדינה כל כך יפה, חבל לכם על הזמן. יש הכל, כל אזור יפה בשבילו. נחש, ראיתם? מיכה, ראית נחש? שנסענו, ראית נחש?